פעם ראינו את הדברים אחרת מהצוות החינוכי והפדגוגי, הבנו את דעתנו, דאגתנו ומורת רוחנו. הסכמנו יחד שאנו לא מסכימים ועדיין ממשיכים לכבד אלו את אלו. גם בבית דנים, מתווכחים, רבים, אבל עדיין יודעים שאפשר לסמוך בוודאות על הצד השני, על שיקול דעתו ומכבדים אותו. זוהי סובלנות. לא פעם אמרנו שבית הספר הוא ראי לעולם הגדול. בבית הספר לומדים את הכל. שמחה, עצב, הצלחה, אכזבה, הוגנות, צדק, אי צדק, מוסר, חוקים, מרות, ציוד. הילדים לומדים להתמודד עם מצבים שידרשו להתמודד איתם בעולם הגדול. עדיף שיתנסו בספארי המבוקר והקטן שלנו, כשיגיעו מוכנים ומחושבים לג'ונגל הפרוע הענק. עונשים קולקטיביים, הפרעות השיעורים, אפילו בכי תמרורים, כאב לנו עליהם, ורצינו ישר לחלצם ולפתור את המצב. אך עם קצת סבלנות, ראינו כיצד הם נחלצים לעצמם עם מצבים אלו חזקים יותר, חכמים יותר ונבונים יותר. פה למדנו מהי סבלנות. בשנתיים האחרונות